היי לכם, אני סוזן, מטפלת גוף נפש, מלווה נשים וילדים. אני מומחית בריפוי כאב וחיבור לשמחת החיים. אני מלמדת איך לחיות מתוך שמחה, לרפא בטבעיות מתוך קבלה, ולהתחבר לאני האמיתי שבפנים, בקלות ובאהבה. החלטתי לשתף אתכם במשהו אישי, הכאב הגדול שלי. ההחלטה לפרסם את הכאב הגדול שלי, הסוד הפרטי שלי, התבשלה בתוכי חודשים. התלבטתי רבות כי חשיפה שכזו נחשבת לא הגיונית למטפלת. מטפלת אמורה להיות עם דיסטנס, עם תדמית מסוימת שאומרת שכלום לא נוגע בה. התלבטתי כי יש המון ביקורת על שימוש ציני בסיפור חיים מרגש תחת הטייטל העסקי. הכאב הזה הוביל אותי למי שאני, הוביל אותי למקצוע שלי, ואני יודעת כמה כוחות אני עצמי שאהבתי, ממי שעבר דרך בעצמו, ממי שהראה לי שיש תקווה. אני יודעת שאני נקייה, אני רוצה להשתחרר, אני רוצה לתת פנים לתופעה נוראית, ואני רוצה להעניק תקווה. לא רק שהשתקמתי, העונג הגדול שלי הוא ללוות אחרות בכל סוג של כאב שפוגש אותנו, ולהכניס בריאות, ריפוי ושמחה לחיים שלהם. אני מקווה לתת השראה למי שמרגישה שהיא כבר לא יכולה יותר. למי שמרגישה שלא אפשרי לשנות את החיים שלה. אחת האמונות החזקות שמובילות אותי כאדם וכמטפלת היא שהכל אפשרי. אין דבר שאיננו יכולות לעשות, לשנות, לנקות, להוציא, לחדש, אפילו למחוק. לפעמים יותר בקלות, לפעמים פחות. לפעמים תוך כדי כאב, לפעמים תוך כדי צחוק. לפעמים לבד, ולרוב עם תמיכה. תמיכה שמתחילה מהתמיכה שלי בעצמי, וביכולת שלי לאפשר לסביבה וליקום לתמוך בי, ולעצמי לקבל ולהתרפק על התמיכה בלי בושה ובלי פחד. במהלך טיפולי בקליניקה המקסימה שלי, שמעתי לא אחת ממטופלות שלי, אבל את חזקה, את יכולה, את אחרת ממני, את מיוחדת, מה שאת אומרת מתאים רק לך ולאנשים כמוך, לא קשור אליי. אני לא באמת שונה מאף אחת. אני לא באמת חזקה מאף אחת מהם. מה שאני תמיד מסבירה, ובהתחלה קשה לתפוס, זה שאני לא בוחרת בחיים כי אני שונה וחזקה. הבחירה בחיים וההחלטה להיות בשמחה והודיה היא זו שהופכת אותי לחזקה ויכולה. אני לוקחת אחריות על עצמי ואני בוחרת בחיים. אני בוחרת לבנות ולהיבנות. שנים רבות שנאבקתי בשדים הפנימיים שלי. שדים שיצרתי בעצמי, שדים שנכנסו לתוכי, שדים שנוצרו בתוכי על ידי אחרים. אני עברתי התעללות מינית ופיזית. נאנסתי בילדותי שוב ושוב, אני נפגעת גילוי עריות. גילוי עריות ארוך וקשה שנגמר רק בסוף שנות נעוריי, לפני הצבא. נפגעת גילוי עריות זה אומר לאבד את עצמך לידיו של מישהו שאת הכי סומכת עליו, שאמור לשמור עלייך. זה אומר להיות כלי לסיפוק מיני בידי בן משפחה. זה אומר לגדול עם עיוותים גדולים, עיוות המציאות, עיוות אמת, עיוות מוסר, עיוות תפקידים. כל כך הרבה עיוותים שדורשים ריפוי ואיזון. יצאתי לעולם שבחוץ מבולבלת מסתירות, והתחלתי ללמוד הכל מההתחלה. והפעם באמת. אחרי שהבנתי מה זה אומר לבחור בחיים, בחרתי החלטה משמעותית נוספת. אני בוחרת בחיים טובים. חיים מעולים. לא משנה מה עברתי ומה עוד אעבור. החיים שלי על פני האדמה הזאת הם מתנה, ואני רוצה ליהנות ממנה. החיים של כל אחת ואחת מאיתנו כאן הם מתנה. נפילות, משברים, תהיות, כאבים, היו ועדיין יש. אך כל פעם בצורה אחרת. בכל פעם אני בוחרת בחיים מחדש. יש לי זכות גדולה להעביר את זה הלאה בגישה הטיפולית שלי. המטופלות הנפלאות שלי מצליחות להפנים זאת
ולא משנה איזה כאב יש בסיפור חייהם. כאב הוא כאב הוא כאב. כאב שאינו מתרפא, גדל, חוסם, מציף ומשתק. כאב נפשי הופך לפיזי, כאב פיזי מחליש את הנפש. לקחת אחריות על החיים ולבחור בחיים זו החלטה גדולה, ולעיתים מרגישה מלחיצה ואולי מעצבנת, אבל היא משחררת, הכי משחררת. אז יש מי שמפנימה את זה לאט ובזהירות, ויש מי שמהר ובהתלהבות. שורה תחתונה, מי שבוחרת בכך הופכת להיות המנצחת הראשית על הסימפוניה של חייה. בידיה לשנות את הנגנים, כלי הנגינה, הקצב, גם אם המנגינה ניתנה לה מראש. שנים רבות שחשבתי, עשרות פעמים לפני שחשפתי את הסוד הגדול שלי, אני בכלל. הסוד הזה כל כך חלק ממני, שזה הרגיש בדיוק כמו להסתיר את העיניים שלי ולשים עדשות. מתישהו זה שורף. הטבעי רוצה להשתחרר. אז עדשות הצבע או הראייה יורדות ומשחררות. וזה לא כל כך נורא בסופו של דבר, ללכת עם משקפיים. שיראו. ההפך, זו מנוחה לעיניים. לפעמים סיפרתי, לפעמים לא. תמיד בחשש, תמיד באי ידיעה אם מפסיד או לא. לפעמים אכן התרחקו, רחמו, שפטו, לא ידעו איך להתייחס, לא ידעו איך להכיל, ולפעמים חיבקו ואהבו, ואפילו גם שאהבו כוחות. בחרתי לשאת עם זה החוצה, כי אני מאמינה בלב שלם שאני נהדרת. אני מאמינה בלב שלם בעצמי ובמקצועיות שלי. אני מאמינה בלב שלם שהחשיפה שלי יכולה להקל עליכם, להסתכל לעצמכם בעיניים ולאהוב את עצמכם, בדיוק כמו שאתם, למרות ובזכות כל מה שנקרא בדרככם. כל זה יותר או פחות, כי הכל בסדר, גם כשלא בסדר. אני בוחרת להסיר את העדשות, לשים משקפיים ולנוח, לנקות את הבושה עד הסוף ולהפסיק להסתיר. עוד כשבוע, ב-22/1/2015, מי שהיה אבי החורג, אחד הפוגעים העיקריים בי, משתחרר מהכלא לאחר 16 שנה. אני ממשיכה לבחור בחיים, לרפא ברכות כאב שעולה, ולחיות מתוך שמחה. תמיד מתוך שמחה, יחד עם כל רגש אחר שעולה. כמו שאני מלמדת מטופלות שלי, הכל בסדר, גם כשלא בסדר. אפשר לעבור דרך הקושי ולהישאר בחיים, ואני שמורה ומוגנת לעולם. למה? כי אני מאמינה בדרך. מאמינה שהכל לטובתי, גם הקשיים. כל אחת מאיתנו יש השגחה פרטית חזקה מאוד. רק צריך לסמוך ולהתחבר אליה. חשוב לי שתדענה שאפשר להשתקם, לעבור מסע נפלא שבו את מגלה את עצמך, את תקוותך ואת הכוחות שלך. מגיע היום שמסתכלים אחורה ואומרים, וואו, איזו דרך מדהימה עברתי, איזה ריפוי גדול הענקתי לעצמי. הרבה מאיתנו חוות כאב, הרבה מאיתנו חוות ניתוק מעצמן, ואם הכאב שלכם הוא כמו שלי, שונה או אחר לחלוטין, זה לא משנה. לעולם לעולם אל תוותרו על עצמכם. האושר שלכם שווה הון. לעולם אל תאמרו נואש. מרגישות כאב, מרגישות ייאוש, מרגישות שאיפשהו מתישהו החיים נעצרו לכם, אולי אפילו אינכם מצליחות להרגיש מרוב בלבול, מרוב כאב. תנשום עמוק ולכנה לקבל תמיכה וריפוי. זה אפשרי, הכל אפשרי. להסכים לשנות גישה, להודות כל יום ויום על מה שיש, להעניק לעצמכם את מתנת הטיפול, בזכות טיפול תומך שעובד עמוק על תת המודע, והמון נחישות, החיים מקבלים צבעים וריחות אחרים. העבר מקבל פרופורציות, ואפשר לנשום. הנפש נרפאת, הגוף מתחזק, והנשמה חוזרת להרגיש בטוחה ובבית. אני מאחלת לכם רק טוב. תודה רבה.